תערוכה ביום. המשפחה הסודית של אסתריקה. זו תערוכה של אומנית בשם דפנה ויטסון. מוצגת בגלריה, צריך להגיע אליה, בהדסה נעורים, גלריה בסיס, ליד בית ינאי, הדסה נעורים. יש שם שלוש סדרות של פסלים שמתארים דמויות אנוש מברונזה מול גושי זכוכית. היצירות עוסקות במבט מחוייך על ההשתדלות האנושית ועל יחסים משפחתיים. ככה הם הסבירו לנו. מבט מחוייך אנחנו אוהבים.